אנחנו חוקרים שלושה נושאים עיקריים. נושא אחד זה חיפוש מחלות נדירות גנטיות באוכלוסייה, תוך אבחון הגנים והמוטציות שגורמות למחלה. הנושא השני זה נושא בחקר הסרטן. מחפשים חומרים מהטבע שיכולים לגרום לתמותה של תאים סרטניים, תוך כדי כך אנחנו מפתחים אסטרטגיות חדשות לטיפול במחלת הסרטן. והנושא השלישי זה חלבונים רקומבננטיים שאנחנו מכינים אותם במעבדה, שיכולים לשמש בעתיד כטיפול במחלות אצל האדם. בפרויקטים של המחקר במעבדה אנחנו מערבים כמובן סטודנטים לתארים מתקדמים, ואנחנו מזמינים סטודנטים לתואר שני ותואר שלישי.